אין ספק שבשנים אחרונות בתוך רוסיה צמחה קבוצה גדולה של יהודים צעירים, רובם צעירים, משכילים ועשירים מאוד. אני הייתי מצפה שהם יבואו למדינת ישראל ויהיו ישראלים וישקיעו גם בארץ. אבל גם הייתי מצפה שהממסד הישראלי, שמדינת ישראל תשכיל ליצור תנאים על מנת להיות באמת אטרקטיביים ולעשות מאמץ כן למשוך אותם לכאן ושכן יהיה להם עניין ורצון לבוא ולהשקיע. מה שקרה בדיוק ההפך. מצד היהודים שם הייתה נכונות, הייתה פתיחות והייתה התעניינות רבה. פה נעשה הכל על מנת להרתיע אותם. אני חושב שחלק מהממסד להפך קבע כאיום אסטרטגי על מדינת ישראל השילוב בין אותם בעלי און יהודים רוסים לבין המנהיגות הפוליטית הרוסית בתוך מדינת ישראל, ונעשה הכל על מנת למנוע שיתוף פעולה, השילוב הזה. ולכן אני חושב שהם קודם כל הפסידים מדינת ישראל. אני בזמנו ניסיתי לעשות מין קטלוג של האנשים שהצליחו שם, ולאו דווקא מלעשירים מוחלגים, אלא חבר'ה צעירים בין גילאים 30-40 שכבר שולטים יפה בשפות זרות, יודעים מה זה אינטרנט, יודעים מה זה מחשב, עשו, אני יודע, בין 10-15 מיליון דולר. אני הגעתי לאיזשהו מספר של 10,000 איש של אנשים כאלו, ורובם היו מוכנים להגיע לכאן. 10,000 איש שכל אחד מביא איתם און של נניח 10 מיליון דולר. על איזה סכומים אנחנו מדברים? ואני אומר עוד פעם, הייתה פה החמצה נוראית, החמצה היסטורית, וההחמצה הזאת גם הייתה מכוונת. אין ספק שהייתה פה מזימה מכוונת, מתוכננת, להרתיע אותם אנשים שהצליחו בתוך רוסיה והיו מוכנים להגיע לכאן עם ההון שלהם. הייתה פה מזימה להרתיע אותם מלהגיע לכאן. לא במקרה, אחרי שנתניהו ניצח את הבחירות ב-96, ופעם ראשונה גם שאני הפכתי למנכ״ל משרד ראש הממשלה, ופעם ראשונה שנתן שרנסקי נכנס עם מפלגתו ישראל בעלייה עם 7 מנדטים לכנסת והם זכו לשני שרים, התחילה פשוט מתקפה היסטרית. דווקא אז התחילו כל הסיפורים ומחול שדים, ממש צייד מחשפות סביב דומני, התחילו עם לרנר והפכו לאחרים, והייתה סדרה של כתבות קשרים בצמרת כשהכל היה על נושא אחד, התמנון, ממש דמוניזציה של אותה מאפיה רוסית שכאילו הייתה קיימת בארץ והם הולכים להשתלט על העולם ומדינת ישראל זהו היד הראשון להשתלטות וכך הלאה. פשוט הייתה סדרה של כתבות, סדרה של כותרות שלא היה שום שחר, סתם בדויות, שטויות, המצאות. ובסופו של דבר אני חושב ש לצערי הם הצליחו, כי כל אותם כתבות מיד תורגמו לרוסית, שהיו גם שם כאלו שהיו מעוניינים לשכתב אותם ולפזר אותם ולהסתמך עליהם כבר כתעמולה אנטישמית. רואים הוכחה, זה פרסומים פה במדינת ישראל. מי שהם פחדו שבאמת השילוב הזה של המוני עולים והנהגה הפוליטית צעירה ודינמית ובעלי און יחד, שזה יהווה מין כוח חדש רציני שישנה פה מאזן כוחות, שישנה פה באמת מן היסוד את המצב שנוצר במשך שנים, וכל מיני, כל גוף כנראה חייב להמציא לעצמו אידיאולוגיה, וזאת הייתה הצדקה לקיומם, לפיתוחם, לתקציבים, לכל מיני צ'ופרים במרכאות לאותם אנשים ולאותם גופים. אין ספק שהפספוס, אחריות היא של השלטון המרכזי
השלטון המרכזי היה צריך לתת לזה גיבוי הרבה יותר רחב, היה אמור לעשות את כל המאמץ ולהבין מה פה גודל ההזדמנות, מה יכולנו פה לקבל. ואנחנו רואים מה התמורות שהעלייה הזאת נותנה בתעשייה ובהייטק ובספורט ובמוזיקה וכמעט בכל הענפים של הכלכלה ושל חיי תרבות וכך הלאה. וזה ששלטון לא עשה את הדרוש ולא היה מוכן פה להילחם על הנושא הזה, אני עוד פעם רק יכול להצטער על כך. כמו כל אוכלוסייה, לא צריך לעשות לא אידיאליזציה ולא צריך לעשות דמוניזציה. אני חושב שזו אוכלוסייה טובה, מצוינת. כמו בכל אוכלוסייה יש פושעים ויש מפיונרים, ורוב שם אנשים מצוינים, משכילים, עם מטען גדול של ידע, של מיומנות, של נאמנות, של באמת יכולת לעבוד עם תיאבון ועם רצון לעבוד ולהצליח. אני לא חושב שאחוזים דווקא בקרב עלייה הזאת הם שונים מכל אוכלוסייה אחרת. ואנחנו עושים אותו עוול פעם אחרי פעם. אני חושב שמתי שיצא השבלול וכל המערכון הזה, כשאנו באנו ארצה, אז כבר היו אמורים לעשות הפקת לקחים, כבר עברו הרבה שנים, אבל כנראה אין חדש תחת השמש. אני קודם כל הייתי מעוניין לקבל אותם כאן, כעולים שחיים כאן ומשקיעים כאן ותורמים כאן מהמרץ שלהם, מהיכולת שלהם, מהרצון שלהם באמת להיות אנשים מצליחים, וזה היה צריך להיות באמת המאמץ המרכזי. פחות כמו שעוד פעם, אני כשנפגש גם עם יהדות ארצות הברית או כל קהילה אחרת, אמרתי, אני אוהב אתכם ואתם יהודים יקרים ואתם יהודים נאמנים למדינת ישראל, ולכן אני רוצה קודם כל לראות אתכם כאן בארץ. ישראל פשוט באמת עשתה כל על מנת להסביר להם שהיא לא מעוניינת, לא בהם, לא בהשקעות שלהם, לא בידע שלהם, ולצערי ההסבר הזה חדר.